My style can't be duplicated or recycled. This chick is a sick individual. Sick tape! Volume 2! Believe it! Let me switch up the game. I drink that cognac. Step back cause I might put it on. I go deep, so deep till you sleep. Count sheep, wake you up from... רגע, תן לי לחשוב על זה שנייה. מה קרה לכם? זה לפני איזה 20 ומשהו שנה. לא. טובי, זוגתי הנהדרת, סחבה אותי לאפריקה, ושם הבנתי שדרושה גם מנהיגות דתית, רוחנית, תרבותית, וגם עוד הרבה מאוד דברים שלא נפרט כאן בסרטון הקצר. מה אתה וטובי עשיתם שם ביחד? התנדבנו. מי? מי זה מי? מי התנדב? טובי ואני. הגענו ליעל, דגל ישראל. מונים מישראלים להכיר את המדבר. לא כל כך הרבה קמים כדי לעשות את זה. אני חושב שיש אנשים שזה מתאים להם, לי לא. תגידו לי מה אתם רוצים לשמוע ואני אשמיע. הם גבוהים, הם יפים, הם חרוצים. חבר'ה שמגיעים לפה הם חבר'ה ממש טובים, ממש בסדר, חבר'ה על רמה, איכותיים. כולם אגוזים אחד-אחד, מה שנקרא. יהלומים. כמו ילדים טובים, קצת צריך לנקות אחריהם, אבל באמת אוכלים יפה, גומרים הכל, מנקים את הצלחת, באמת מבסוטים מאיך שאתם אוכלים מאוד. דווקא החבר'ה שלכם ניקו מאוד יפה וסידרו ושמרו על ניקיון. מדי פעם ככה הבאתי להם כל מיני דברים, רק שיהיו מבסוטים ושבאמת ישמרו וזה, ואחלה. מלח הארץ, חבר'ה טובים, אבל שונים מהדור שלי. בוא נגיד ככה, דור ה-Y הוא דור של אינסטנט. אני מכיר את כולם, אנשים נהדרים. And I love you, love you, love you, all of you. No way, you don't want me here to show ya how a freak bitch act when I ain't sober. What up, I'm so up, showing up, ain't scared to take it off, tell her free to take it off. Tipsy and I feel good, black dudes got big woods. Into it, I do it, I done it. If you really, really want it, then you need to stop running. Hey boy, you know I'm yo tight, 5'2" and wear my jeans real tight. My curves, they swerve so superb. My word is my word, and I came to serve. We run this, run this, run this, run this. לשבת ולא לעשות כלום. לשבת על הדשא ולא לעשות כלום ולאכול הרבה. חלק מהאינטרסים של כולם הוא אינטרס החוויה. כל אינטרס הוא לגיטימי. רק לטפס על העצים או רק למיין, אני מניח שזה לא מספיק, לא תמיד מספיק. אתם לא מבינים מה היה אתמול. לא היה מספיק אלכוהול פנוי כל הזמן. עישון סיגריות? סיגריות? סרטן ריאות, מסריח, סמים? לא טוב. האמת היא שאינני זוכר. אינך זוכר? מה אתה זוכר? אתה לא זוכר כל דבר. יש גבול מסוים. באהבה גדולה. אני לוקחת אותו אמיתי ברצועה כל הזמן, והאמת שאני מנסה לקחת אותם למקומות שאנשים לא יושבים בהם. מקומות ניטרליים. תגידו לי מה אתם רוצים לשמוע ואני אשמיע. עזבי, זה לא למצלמה. מה, הצבנו אותך? היו למשתתפים של בית מדרש דרישות כאלה ואחרות, שצריך לספק את התשובה ואת המענה בזמן, מהר. תגרו אותי כמו שצריך, אני מרטתי את השערות. Better bring your hats, nickel. East Coast, West Coast, down south, represent your coast. Yeah, we run it, y'all don't want it, cause my coast run it. We run this shit, we run this shit. Wanna pull my head. מרביץ למעלה והמרביץ למטה, מה שנקרא. הפעלתן, מה שנקרא. יאיה, מה אתה מכניס תשובות לפה? איתנו הגדול, יאיר הוא שני. רוצה שאני אומר דברים שליליים? זה מה שאנחנו מחפשים? לא. אני לא חושב שזה הוא. חושב שזה היא? גם.
אתם צריכים את המילה לא? האמיתים, גדלנו ביחד מגיל 0. קרצייה מטורף. איין! שאני אוציא אותה? רגע, טוב. אני ניגשת אל הכלבים ואני מדבר איתם בצורה מאוד אינטימית. כמו זה. אני מדבר איתם יפה, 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 ואז הם מפסיקים. וזה השיטה, למדתי את זה מהלוחש הכלב. Wanna pull my head, break my back. For the right money, might sit in your lap. Back to back, you can't even keep track. It's a fact, the freaks need to get slapped. Suck my toes and the backwood. I don't come to do it, I just wanna be touched. Look at how y'all make. וזה עובד, זה עובד. הנה, תראה, הם נדבקים עליי. כמו דבק, כי הם יודעים שאני נורא אוהב את זה, נכון? אני חושב שיש אנשים שזה מתאים להם, לי לא. קרטונים לבנים, תשמעו, יש שם קרטונים לבנים. ותשים באמצע המשטח, לא בסוף. את צוחקת. זה מרכז החיים האמיתי של הקיבוץ, ולא... יש כאלה שחושבים שהבית כנסת הוא המרכז האמיתי, אני חושבת שזה המרכולית. מה אתה חושב על האוכל? אני הייתי שמח שהיו עושים תפילות במרכולית. עוזב את יהל מתישהו בחייך, או שאתה מעדיף להישאר? כרגע, וגם נראה לי שלא עוד הרבה זמן הייתי נשאר, אבל... אם לא יהל, אז מה? אין לדעת. מוצת אבוקדו זה אבוקדו בשל, טעים, רך, אפשר למרוח אותה על הלחם ולשים לימון. שומעת אתכם כל הזמן. מה את שומעת למשל? אני שמעתי פעם את בונדי מדבר על הלכלוך בשירותים בבית אריזה. צפת. יכול להיות. No comment. אני רוצה להגיד חג שמח ולאחל לכם בהצלחה. זה היה חצי שנה מאוד משמעותית עבורי, ואני אוהבת אתכם באמת. שיהיה לכם המון כיף בכל דבר שתעשו, ותמצאו את החופש שלכם בכל שלב. ושיהיה לכם טוב, חברים. ביי, ביי, ביי. So many carrots, they look like critters. And we can do it all night. Take a flashlight to see up in my windpipe. Highlight to keep the nigga hype. I wanna know, can you hear me, my mic? We run this.